שלום, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. השבוע אח שלי חוגג יום הולדת ואין דבר שהוא יותר אוהב מעוגיות אלפא חורץ. ואתם הרווחתם מזה. יודעים למה? כי היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגת מוס אלפא חורץ מדהימה ויפהפייה. מתכון לבסיס ולעוגיות יש לי כבר כאן בערוץ, אז אני משאירה לכם קישור בתיבת המידע. היום אני אראה לכם איך מכינים את המוס עצמו, מוס ריבת חלב, מוס קוקוס והרכבה מושלמת של העוגה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. אנחנו מתחילים בסידור של הרינג קוטר 18, המון פעמים שאלתם אותי אז הנה, פשוט עוטפים בניילון נצמד כדי שהמוס לא יברח מלמטה, נשים שקף ונסגור עם סלוטייפ. ניקח את בצק אלפא חורץ ונרדד לסנטימטר אחד. לא לשכוח שזה גם תופח בתנור. נכניס לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כ-10 דקות. לאחר האפייה אני קורצת עם רינג בקוטר 16. להכנת מוס ריבת חלב נשרה 4 גרם ג'לטין עם 25 מיל מים כרבע שעה. נמיס במיקרו 100 גרם שוקולד לבן עם 3 כפות קדושות ריבת חלב ו-100 מיל שמנת מתוקה ונערבב לאיחוד. נמיס את הג'לטין 10 שניות במיקרו, נוסיף לתערובת ונערבב. בקערת המיקסר נקציף 400 מיל שמנת מתוקה למרקם יוגורט, נעביר לתערובת הגנש ונערבב בתנועות קיפול. נניח את תחתית העוגיה ונמזוג את המוס. ניישר ונקפיא לשעה. למוס הקוקוס נחמם במיקרו 150 גרם קרם קוקוס עם 3 כפות אבקת סוכר ונערבב. נוסיף 4 גרם ג'לטין מומס בדיוק כמו מקודם ונערבב. נוסיף 250 מיל שמנת מתוקה מוקצפת ונקפל. נסדר אלפא חורץ מעל מוס ריבת החלב, זה כמובן לא חובה, ונוסיף את מוס הקוקוס. נקפיא ל-6 שעות לפחות. להכנת האותיות השתמשתי בצמקה ולבן מומס בתוך שקית זילוף עם חור קטנטן ופשוט מזלפים בתבנית אותיות. ו-5 דקות למקרר. מחלצים את המוס בצורה הזו. כתבתי לכם את המתכון המלא והמפורט בתיבת המידע. הכנתי גנש מ-100 גרם שוקולד לבן ו-50 מיל שמנת מתוקה מומסים במיקרו. הגנש מתקשה לכן עובדים איתו בזריזות. אני יוצרת כתר מסביב לעוגה עם מיני אלפא חורץ וריבת חלב מזולפת. נחלץ את האותיות ונניח על העוגה. וטאדאם, דאם דאם דאם, היא כל כך טעימה כמו שהיא יפה. ולמטה יש גם עוגיה עם מלא. וואי,